וגם אינני מתכוון לתת הרצאה מלומדה בארכיאולוגיה, לספר את סיפורה של תגלית הקראי, הסיפור של מערת הקבורה בפקיעין, כאשר תגליות ארכיאולוגיות חשובות הן לעיתים קרובות עניין הקראי לחלוטין. עד כך גם הגילוי של המערה בפקיעין. מי שתכנן את האכסניה והמפעיל של הבולדוזר שפרץ את הדרך כאן אל מגרש החנייה, הם לא ידעו כלל על מערת הקבורה שנמצאת באדמה. האמת שגם אנחנו לא, גם אנחנו ארכיאולוגים לא ידענו מה טמון באדמה, וכך בשבת של ה-13 למאי 1995, זה כבר פרק בארכיאולוגיה בפני עצמו, הייתי אמור לנסוע לאירוע משפחתי, אלא שאז צלצל הטלפון ומוטי אביאם, לא יודע לצערי, היה על הקו, וכל שאיננו משתמע לשתי פנים אמר לי, עזוב את הכל ובוא לפקיעין. ירדנו בסמטאות, שבת בבוקר, עלינו לאתר הבנייה של אכסניית הנוער, כאן על הגבעה הזו, ומוטי מצביע על פתח בסלע ואומר לי, תסתכל. הייתי אז ארכיאולוג מרחב צפון של רשות העתיקות, ומוטי היה ארכיאולוג מחוז הגליל המערבי. הוא היה מזיק אותי מדי פעם לחפירות, לגילויי מערות קבורה, אבל הפעם זה היה משהו אחר לחלוטין. גם בתוך האפלולית שהייתה בתוך המערה, אפשר היה לראות בבירור מה שנראה כדבר אינסופי של גלוסקמאות קבורה חלקוליתיות, והשאלה שצצה מיד הייתה, מה אלה עושות כאן לעזאזל? כדי שמי שאינו מצוי ברזי הארכיאולוגיה יוכל להבין את גודל התגלית, אומר כי באותם שנים מחקר התקופה החלקוליתית לא עסק בגליל ההררי בכלל, בגליל העליון בפרט. ואלה נותרו למעשה מחוץ לתמונה. מרכזי ההתיישבות החלקוליתיים העיקריים היו הרחק דרומה במישור החוף ובנגב הצפוני. מכאן תבינו מה עבר לנו בראש כאשר בניגוד לכל מה שידענו, מצאנו את עצמנו בתוך מערת קבורה חלקוליתית, בפקיעין, במרומי גליל העליון, ורק לאחר שירדנו למערה, התבררה לנו גודל התגלית. אף שהמערה לא הייתה גדולה, היא הייתה קדושה בגלוסקמאות, קנקנים ועצמות אדם לרוב, עד שלא היה מקום להניח כף רגל פשוטו כמשמעות. כעבור יומיים ביקר במקום מי שהיה אז מנהל רשות העתיקות, אמיר דרורי זכרו לברכה, שמיד הבין את חשיבות התגלית ואישר מיד לבצע חפירה במערה. כך שבוע לאחר הגילוי התחלנו בחפירה. אז התחיל מסע ארוך שראשיתו בחפירה מרתקת, המשיכו במחקר ולימוד ואחריתו תחושת סיפוק גדולה. 3 חודשים חפרנו במערה בחברתם הנעימה של 10 פועלים מכפר מנדה, שנחשבו אז ונחשבים גם היום, חלקם אפילו יצא לפנסיה, לטובים שבין פועלי החפירות. זו לא הייתה חפירה רגילה, ובתוך המערה התנהלנו כבתוך חללית. מרחפים בין זקיפים ונטיפים, משתדלים שלא לפגוע בהם. צריך היה להתארגן למשהו אחר, החל מגנרטור שיספק חשמל לתאורה, וחלה במעלית כדי להעלות את הממצאים הכבדים אל פני השטח. כל יום זימן לנו הפתעות. גלוסקמאות מאותרות בציורים צבעוניים, גלוסקמאות עם ראשי אדם מקוירים, כלי צור, דמויי דיסק, כלי נחושת מן הסוג שנמצא במדבר יהודה, ראיתם אותי במצב אותנטי לחלוטין מתרגש בסרטון כשמצאנו את הדבר הזה. מקטרים צבעוניים ועוד ועוד. כעבור ימים אחדים כבר היה ברור לנו שלפנינו תגלית החורגת מכל מה שהכרנו במערות הקבורה החלקוליתיות האחרות. כמות עצומה של כלים מגוונים, מכלול איקונוגרפיה נדיר, אומנות ייחודית וכמות בלתי רגילה של שרידי אדם שנעמדת בכ-1,000 פרטים. והכל בגליל העליון לכאורה. כל אלה הפכו את המערה בפקיעין למקור יחיד במינו לחידושים מהותיים בחקר היבטים שונים של התרבות החלקוליתית. החל באומנות, מבנה חברתי, קשרים בין אזוריים, יחסי מסחר, עבור לדמוגרפיה, מחקרים אנתרופולוגיים ולאחרונה מחקרים ב-DNA שמשנים את כל מה שידענו לאוכלוסייה שחייתה כאן במקום, וכלה במנהגי קבורה ואמונה ופולחן.
לאט לאט למדנו את מסתרי המערה, היו לה שלושה מרחבים, עדיין ישנם, מדורגים, שהשתפלו לעומקה. נראה שהכניסה למערה הייתה מצד מזרח, מכיוון נבוא השמש. המסדרון הוליך מערבה אל תוך המערה בכיוון שקיעת השמש. המסדרון לא נחפר עקב מפולות, ובעיקר שהוא נמצא עד היום תחת לכביש הגישה. אז אם יש אפשרות לבנות גשר קטן ולחפור את המסדרון, אני מבטיח אוצרות בלומים מבלי שביקרתי שם. בשלב כלשהו, מסיבה לא ברורה, פסקה הקבורה במערה. נראה שזמן לא רב לאחר מכן פרצו למערה שודדים ובזזו את חולתה, כשהם מפזרים את הדוסקמאות, הקנקנים ותוכנם לכל עבר, ומותירים אותה הפוכה על פיה. מאוחר יותר, הראה באזור מפולת גדולה שאפשר כי נגרמה על ידי רעידת אדמה, ונראה שהיא זו שחתמה את פתח המערה, ומאז היא ננטשה ונעלמה מעיני אדם, אך הפעילות הקרסטית, פעילות של הנטיפים והזקיפים, הפעילות הקרסטית האיטית, נמשכה ויצרה נטיפים וזקיפים שהלכו וצמחו על גבי הממצאים הארכיאולוגיים, והפכו לתפאורה מרהיבה של מופעים סוריאליסטיים של גולגלות ובלסקמאות מאובנות בתמונה מאחוריי. כך עמדה המערה כ-6,500 שנה, עד שהבולדוזר חשף אותה באקראי, ובחודש מאי של שנת 1995 היא נתגלתה מחדש והתחלנו לחשוף אותה. במהלך החפירה הבנו שלא זו בלבד שלא ניתן לחפור את כולה, אלא שראוי כי נשאיר חלק ממנה בלתי חפור למען הדורות הבאים של חוקרים, שאפשר כי יהיו בידם ידע וטכניקות משוכללות יותר ללימוד הממצאים המיוחדים הללו. המחשבה הזו כבר הוכיחה את עצמה, ובשנה שעברה, למעלה מ-20 שנה מאוחר יותר, חזרה דינה שלם במערה, ויש בכוונתה לחדש את החפירה בעתיד הלא רחוק. כדי להבין את גודל התגלית, אזכיר כי בתום החפירה הועברו למעבדות רשות העתיקות שתי מחולות מלאות בעשרות ממצאים וכמות אדירה של שברי כלים. במשך 3 שנים ויותר עסקו 3 רבאיות בסבלנות אין קץ ויצרו אוסף יחיד במינו של כלי חרס חלקוליטיים שאת מקצתם ניתן לראות במוזיאון ישראל והיום גם